משתרשת בקלות, אבל תשימו לב, בואו אני רוצה שתחושו את זה, תגעו בזה. לעומת זאת, חפיצחי, ו? תעבירו את זה. ונכן, זה משלוק שלו. שמה זה? שליחות. פשוט טרי בכתיפה, טרי בזה. בטורגו. תמיד זה בסדר? אז אני... יותר קשיה. אני מעדיף את הטיפה יותר קשיה. לא. וחרצית, טיפה יותר קשיה. וחרצית משתרשת מכל החלקים עד לחלקים האלה. החלקים האלה שהם כבר מתחילים, אתם רואים, מתחילים להיות מעוטים, לא משתרשים. איזה תקופה תחפש את זה? יכול כל השנה, כן? עכשיו זו תקופה מצוינת. משתרש בקלות תוך 10 ימים עד שבועיים, הורמון, 0.1. בסדר? עכשיו, האיחורים יכולים להיות כאלה, כן? אתם רואים, הסיפה אינך, אפשר שוב לגזור את העלים. משתרשת גם בלי הורמון, אבל אמרתי מה התפקיד של ההורמון. נמשיך הלאה. חשוב, אני מגלה איפה... אבל פה אתה לא שם גומיה. למה? אני לא שם גומיה, כי אין צורך בגומיה. יש מקרים שאפשר לקלוש ביד, אם זה לא תולש את העין, אפשר לקלוש ביד. אתם רואים, אני רוצה כדי לסמסם את שטח העזרה שלא יגיע אחד לשני וסוקע בצורה הזאת. אין אף בשטח פנים לעלה, אולי בגלל זה אין גומיה. עכשיו, יש לנו סולן אומרנטונטי, כן? ויש הרבה פעמים ענפים שהם גדלו והם מרווחים קצרים וקצת ככה מתפתלים כאלה, בסדר? או שיש לי גידול כזה שהוא ארוך, בסדר? צעיר יותר, גידול ארוך יותר, עדיף לקחת מהגידול הזה. ההשתרשות טובה יותר מזה, בסדר? מהחלק העליון שלו, מכל החלק. מכל החלק. מכל החלק, עד לחלקים האלה, הוא משתרש די טוב. זה עד למטה. ואז אני יכול לקחת פה, תשימו לב, פה זה עדיין רך, מדי רך, כן? אם עוד קצת יתעשה, ניתן גם לקחת את האיחור ראש. אבל פה זה כבר בסדר. ואז זה, אני יכול לעשות איחורים כאלה, מאיחור כזה, בגודל, כן? זה יכול להיות כבר איחור, בסדר? אני יכול גם איחורים יותר קטנים, שזה יהיה כזה דבר. זה נכון גם לגבי רוזמרין, נכון? עכשיו, רוזמרין גם הבאתי, תכף נראה. לא. עד לפה אפשר, למרות שזה קשיח. כן, עד לפה אפשר, זה נראה. לא, זה גם לא. איפה זה? כן? לא. אלי, מספר הורמון. מספר הורמון 0.3. בסדר?